איך לגרום לגבר שלך לרצות אותך שוב. אחת הדרכים הכי קלות לגרום לגבר שלך להרגיש הגיבור שלך, לרדוף אחרייך ולחשוב אחרייך ללא הרף, היא לשנות את הדרך שבה את אומרת את הדברים שתכננת להגיד לו בכל מקרה. הכוונה היא בשינויים פשוטים בנוסח שלך. למשל, בואי נראה אם תצליחי לראות את ההבדלים בין שני המשפטים הבאים. הראשון, את אומרת לו, אם תוכל לסיים את העבודה בזמן, נוכל להיפגש לפיקניק ליד הפארק במשרד שלך. המשפט השני הוא, כאשר תסיים לעבוד היום, אנחנו צריכים להיפגש לפיקניק ליד המשרד שלך. באופן כללי, שני המשפטים אומרים את אותו הדבר, אבל מבחינת האימפקט הרגשי, יש הבדל ענקי בין שניהם. בואי תראי למה. שני ההבדלים שאת צריכה לשים לב אליהם, הם המילים כאשר וצריך. המשפט הראשון יעורר רצון רב יותר. למה? כי המילים אם אתה יכול או אם תוכל מבטאים חופש ופוטנציאל. ואז רעיון הפיקניק מרגיש לו כמו פרס, משהו שלא נמצא בהישג יד. במשפט הראשון נאמר אם תוכל ולא צריך. וזה משנה את כל התמונה. זה ממסגר את הרעיון כהזדמנות ולא כחובה. זה נהיה סוג של אתגר שמעורר את אינסטינקט הגיבור שלו. ולעומת זאת המשפט השני, הצריך, פשוט אומר לו שהוא צריך. המילה הזאת שולחת לו מסר שזאת הציפייה ממנו. זה מרגיש משונה, כי פתאום זה מעורר אצלו אסוציאציות תת מודעות, לכך שהעניין מרגיש לו כמו חובה. ההבדל הוא עדין, אבל האימפקט יכול להיות משמעותי עבור הגבר ששומע את הבקשה שלך. וזה בדיוק מה שאת לא רוצה שיקרה, כי ברגע שהוא ירגיש שאת עבורו חובה, הוא מיד יתחיל להתרחק. מילים יכולות לדבר הישר אל התת מודע שלנו במוח. הן משנות את הדרך שבה אנחנו מתנסים בדברים. אז איך את יכולה להשתמש בכוחן של המילים במערכת היחסים שלך? האם את צריכה לזכור רשימה ארוכה של חוקים לגבי אילו מילים את צריכה וחייבת להשתמש? האם את צריכה ללמוד פסקאות היפנוטיות ולזכור אותן? אז ממש לא. את לא צריכה לדאוג לגבי זה, ואת לא צריכה לבזבז את הזמן שלך על זה. הפתרון הוא הרבה יותר פשוט. כל מה שאת צריכה לעשות זה להכניס את עצמך ל-state of mind הנכון. ואז המילים פשוט יבואו לך באופן טבעי. המילים, המשפטים שלך יישמעו כמו הזדמנויות ולא כמו דרישות. למשל, תחשבי על זה. כשאת מתרגשת, האם את צריכה לתכנן איך להגיד את הדברים בצורה שתשמעי נרגשת? ברור שלא. זה יוצא ממך בצורה טבעית. וכשאת לחוצה, את צריכה לחשוב איך להעביר את ההססנות שלך לאחרים? ברור שלא. זה פשוט קורה. למשל, וזו בדיוק השיטה שג'ייקוב, יועץ זוגי וסופר של 3 רבי מחר בתחום, רוצה ללמד אותך עכשיו. אנחנו נתמקד בניהול מצבים רגשיים, ואז המילים יבואו באופן טבעי. אז מהו אותו state of mind קסום? שיעזור לך למסגר את ההצעה שלך כהזדמנות ולא כדרישה. הדרך הכי טובה לשיטת ג'ייקוב היא פסקת מה אם. אנחנו מדברים על דמיון. אנחנו רוצים להפעיל את כוח הדמיון שלנו. הדמיון הוא מתג ההשפעה העוצמתי ביותר. אל תנסי בחיים להשפיע על אנשים באופן ישיר. זה ידרוש ממך יותר מדי עבודה. במקום זה, תגרמי לו לדמיין דברים, ואז תוכלי להישען אחורה, ולראות איך הדמיון שלו מעורר אצלו את כל הרגשות הנכונים עבורך. כשאת רוצה שגבר ייכנס יותר עמוק לחיים שלך, תתחילי להיכנס לסטייט אוף מיינד הנכון, לסטייט אוף מיינד של מה אם. מרטין לותר קינג, אחד מהמנהיגים המפורסמים ביותר בהיסטוריה, לא הלך ברחוב ואמר לאנשים מה לעשות. במקום זה הוא אמר להם, יש לי חלום. ושאר הנאום האגדי שלו מתאר את החלום שלו לגבי העתיד של ארצות הברית. הנאום הזה הוא אחד הנאומים הכי מפורסמים בהיסטוריית הנאומים בעולם. היה בנאום הזה את השיטה שג'ייקוב מלמד אותך כאן. מה אם? זה הצליח להזיז עם שלם. כשג'ייקוב למד במשך שנה אצל מאפנט מקצועי,
הוא ראה איך המאפנט מניע אנשים בדרכים שרוב האנשים חשבו שהן לא אפשריות, והכל היה באמצעות כוח הדמיון. זה עיקרון המפתח, פשוט לספר סיפור שמעורר את הדמיון. כל היפנוזה היא בעצם היפנוזה עצמית. הכוונה במשפט הזה הוא שהמאפנט הוא לא יותר מאשר ממדריך טיולים, שמראה למטופל מה המוח שלו מסוגל על ידי הפעלה של כוח הדמיון. אז אם את רוצה שגבר ייכנס לחיים שלך בצורה עמוקה יותר, מה את צריכה לעשות? את צריכה להפעיל את הדמיון שלו. את תראי שזה ממש קל אם תעשי דבר אחד קטן. תיכנסי בעצמך למצב דמיון. כן, שמעת נכון. הכל עניין של state of mind. אם תדעי להיכנס למצב רגשי נכון, המילים יבואו. אל תעשי. אל תנסי לשכנע אותו שזה יהיה כיף. אל תנסי להראות לו שהוא חייב. אל תנסי לשכנע אותו בהיגיון. מה כן תעשי? ציירי את זה קודם במוח שלך, ואז תארי לו מה את רואה. הזמיני אותו לדמיין כמה כיף יהיה לכם. שאלי אותו לגבי חוויות מדהימות בחיים שלו שהוא היה רוצה לחזור עליהן. כשריטה הגיעה בפעם הראשונה לייעוץ אצל ג'ייקוב, הייתה לה מטרה ברורה לגבי מערכת היחסים שלה עם אלכס בעלה. היא רצתה לעורר את התשוקה שהיא חלקה עמו, שתהיה בדיוק כמו בזמנים שהם רק התחילו לצאת. אלכס וריטה היו נשואים 3 שנים, ובמערכת יחסים 5 שנים. הייתה להם משפחה קטנה עם 3 ילדים, 2 מהנישואין הקודמים של אלכס, וילד 1 מהנישואין הקודמים שלה. העומס הרגשי של לגדל ילדים ביחד התחיל ליצור פערים ביניהם. הם תיארו לעצמם שיהיה קשה לנהל משפחה כזאת, אבל הם לא תיארו עד כמה זה יהיה קשה. האמת היא שההורות המשותפת החלה לקרוע את מערכת היחסים שלהם. ריטה ואלכס מצאו את עצמם בוחרים בילדים שלהם כל פעם מחדש. האינסטינקטים ההוריים שלהם החלו לבוא על חשבון החיבה שלהם אחד לשני. אם אלכס העניש את הילד של ריטה, זה תמיד היה לה נראה קשוח מדי. כשהילדים היו רבים, אלכס וריטה היו מיד מתערבים, מגינים כל אחד על ילדיו שלו ומאשימים את הילדים של האחר. בנוסף, לוח הזמנים בעבודה של אלכס היה גם קושי גדול. אלכס עבד במפעל שימורים גדול. העבודה הייתה במשמרות, ושעות העבודה שלו השתנו בכל שבועיים, מה שגרם לריטה להישאר לבדה ערבים ארוכים. היה קשה ככה לבסס שגרה קבועה שבה הם מקדישים זמן אחד לשני. ריטה הגיעה אל ג'ייקוב לייעוץ, אבל למעשה כבר הייתה לה מטרה בראש. היא רצתה להגדיל את מספר האינטראקציות החיוביות שלה עם אלכס. היא סיפרה שהמצב שלהם ממש גרוע. היא אמרה, אנחנו יותר מתווכחים מאשר יוצאים לדייטים. המכשול? ריטה פחדה שהיא חיכתה יותר מדי. המוטיבציה של אלכס לא הייתה גבוהה. הוא לא כל כך הגיב לה. ריטה ניסתה שהוא כן יהיה מעורב בשיחות איתה, אבל הוא תמיד נראה מרוחק, או שהוא פשוט לא היה מעוניין. העבודה של ג'ייקוב הייתה פשוטה, כי כבר הייתה לה מטרה ומוטיבציה חזקה. ג'ייקוב פשוט כיוון אותה לכיוון הנכון. הוא סיפר לה על כוחו של הדמיון, והסביר לה שהיא עובדת קשה מדי בלשכנע את אלכס להיות חיובי שוב. ג'ייקוב הסביר לה שהיא צריכה להשתמש בדמיון שלו במקום העבודה. הנה כמה דוגמאות למשפטים שריטה אמרה לאלכס בחודש הראשון לייעוץ. לצאת לארוחת ערב יכול להיות ממש כיף אם יהיה לנו זמן. אתה יכול לדמיין איזה מקום מגיש מנה שממש רצית לאחרונה? תדמיין לעצמך אם נצטרף יחד לחדר כושר ונפנה זמן כדי לצאת להתאמן יחד. האם אתה חושב שנתמיד יותר אם נהיה מחויבים אחד לשני? לאן אתה חושב שנטוס אם נציב לעצמנו דדליין כדי לבחור יעד ונסגור טיסה לטייל בעולם במשך 5 ימים בחודש הבא? אלו רק כמה דוגמאות, ורק משפט אחד באמת הצליח, אבל הוא הצליח בצורה יוצאת מן הכלל, ועדיין האימפקט היה מאוד חזק. זכרי, המטרה היא להפעיל את הדמיון שלו. וכדי שריטה תוכל להרגיש שזה בא לה בטבעיות, היא הכניסה את עצמה קודם למצב רוח של דמיון. רק לאחר מכן היא התחילה לדבר בקול רם. זה לא יהיה מגניב אם, ואז החזון הגיע אליה. ההשראה עבור היצירתיות
הגיעה אליה מהאהבה הגדולה לאלכס. וזה לא לקח הרבה זמן עד שאלכס הגיב אליה בצורה אחרת. הוא התחיל לחשוב במושגים של אפשרויות. אלכס וריטה חזרו לקייף כמו בזמנים שהם רק התחילו לצאת. בואי נזכור. הבעיה, אלכס וריטה תקועים עמוק בבוץ במערכת היחסים. התסכולים היומיומיים של השגרה החליפו את התשוקה והכיף שאפיינו את האינטראקציות שלהם, והם התחילו להתרחק. הפתרון, ריטה הפסיקה להיות חיובית. היא הפסיקה לסחוב את משקל מערכת היחסים על הגב שלה, ובמקום זה היא הצליחה להפעיל את הדמיון של אלכס ולתת לו לעשות את העבודה, כדי לעורר את האינסטינקט שלו ולהשקיע במערכת היחסים. מוסר השכל, פשוט תגרמי לשיחה לזרום, ואז הדמיון יעשה את העבודה. זה ממש מסקרן לדעת איך את הולכת ליישם את זה, ולהביא את הרעיונות האלה לחיים שלך ולמערכת היחסים שלך. הסרטון הזה קצר מדי מכדי להרחיב באמת לעומק על כל עניין האינסטינקט הגיבור. יש עוד מאוד דוגמאות שבהן רואים בפירוש איך לקוחות של ג'ייקובס יישמו את הכללים האלה. השתמשו בהם במצבים שונים עם הגבר שלהן. עם גברים שהתרחקו מהן פתאום, עם גברים שנעלמו להם אחרי הדייט הראשון, עם אקסים שהן רצו נואשות להחזיר אליהן, ואפילו כאלה שהצליחו להפוך יזיזים לבני זוג קבועים. כשאת יודעת להפעיל את מנגנון האינסטינקט הגיבור, את בעצם מקבלת גישה לחדר המנועים במוח של הגבר, וככה את יכולה להפעיל אותו כדי לגרום לו להשתוקק אלייך ולרצות אותך. אם את רוצה ללמוד על אינסטינקט הגיבור יותר לעומק, ג'קוב הכין לך כאן מצגת חינמית מקיפה ומלאה על אינסטינקט הגיבור. תראי שם למשל איך רייצ'ל, לקוחה של ג'ייקוב, השתמשה ב-12 מילים סודיות שמכילות את אינסטינקט הגיבור כדי להחזיר אליה את החבר שלה לשעבר שפתאום נטש אותה ללא שום סיבה. איך היא הצליחה להחזיר אותו אל פתח הבית שלה עם זר פרחים ותחנונים שתסכים לקבל אותו בחזרה. כל זה ועוד הרבה מידע שימושי נמצאים בקישור כאן מתחת לסרטון. כל מה שנשאר לך זה ללחוץ על הקישור ולהתחיל ללמוד. בהצלחה.